יש לך יש יש לי יש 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 אני נגו בנות את כל להיכנס אני אקח אחת מהנשדור לחנה יופי יופי בנות טוב מאוד הקצב של החיים אנחנו עכשיו מעלים זוהי בואי תביא לי אותו איזה יפה צלה זוהי תביא לנו אחד ממש יפה בנות מתופסת יופי איזה קצב, ביי, זו פעם איזה קצב, זה ממש תרפי עליו יאללה, אחד להקטיב פה חולות אחד, יאללה, בנות לי את לא רוצה לתת אני מנסה נעד, אני אשלח את השאלה בהם איזה איפה הוא אבא? זה אני, ואיזה לא, אני כבר עוד עוד יש, יאללה, יש בואי תגיד שזוהי, זוהי, אני אם אתם רוצים זה מזכיר לי בדיחה, כמה פולנים אפשר להכניס או מה קורה אצלך? בואי בבקשה, תצנית שלנו, מתו יפות מי אמר שצריך להגדיל את המטבח? 30 איש נכנסים לפה. אוקיי, מרים עוד פעם. אוקיי. אנחנו עכשיו במחמתות מלאות. סמדר חושבת שאני צריכה להגדיל את המטבח, אבל בשביל מה? בשביל המופלטה, מה שפעמת? אבל גם ככה 30 איש נכנסים את זה. לא, הכי קרובה, אני יודעת מה יהיה. אני באה לך להגביל. לא, אבל בצעות. אני יודעת, זה לא קשור. מלאתי.